כן, לא רק חלק מהשיעור. הרי קבענו שהפינה הזאת של האוזן היא העוגן שלנו. לפי זה התחלנו לעשות את כל הסימונים, נכון? זה היה ההתחלה שלנו. קבענו את כל האלכסונים וזה. הפינה הזאת היא לא משתנה, אוקיי? אז עכשיו, אם יש לי איזושהי נקודה שאני רוצה למצוא אותה בציור, אז אני, והיא קרובה לאוזן, לא מדבר איתכם על זה, כן? אבל היא קרובה לאוזן, אפשר להוריד אלכסון מהפינה של האוזן לכאן, אחר כך נגיד לעלות מכאן לכאן או מכאן לכאן ונקבל את הצורה הזאת. אז אני שם את העיפרון, מקבל את האלכסון בצורה כזאת, בצורה כזאת, ואני מוצא שהצוואר הוא כאן. עוד פעם, זה כאן, זה יהיה כאן. בואו נסתכל מהפינה הזאת, אלכסון מהפינה הזאת לכאן, זה 11 וקצת, נכון? מהפינה הזאת לכאן, תראו שזה ממש מגיע לי לאותו מקום. זאת הפינה. אז פה, תראו, זה נראה רחב, פה זה מרגיש כרגע צר, אבל זה הסתדר בגלל שהכל, כל המבנה שלה הוא הרבה יותר קטן, מה שכרגע זה נראה מאוד גדול, אבל פה בטח הזה, פה זה ילך לכאן, ופה תצא הרגל, אז אנחנו נראה שזה יותר קטן. אנחנו בינתיים רק סוגרים את המעטפת. עכשיו אנחנו רוצים למצוא את הקו הזה, שהוא כמעט אופקי, זה הולך לכאן. אנחנו לא מתעסקים עם הצורה הזאת, אלא רק את נותנים את הכיוון. עכשיו יש לנו את הפינה של הרגל, שזה כאן. בואו נלך לפינה של הגב, לפינה של הרגל, ונראה שבעצם הגב שלה הוא נגמר פה. זאת אומרת נגמר פה, שפה יש לנו את העיגול הזה, שהוא יבוא לכאן, כן? זה יהיה זה ממשהו כזה. תכף אנחנו נברר את זה. בדיוק את ה... כן, בדיוק איך זה הולך וזה, אבל כרגע זה פחות או יותר הכיוון, כן? יש פה גם את הכניסה הזאת של הצלעות שלה, ואז יש לה את העמוד שדרה, כן? שפה למעלה, ותכף נראה אם זה נכון. אם אני אעשה ביד חופשית עכשיו, כן? אעשה ביד חופשית את זה ואת זה, ואת זה ואת זה, כן? ויש לנו פה, זה כאן, זה הולך לכאן, זה הולך לכאן, זה בעצם הולך לכאן. אחר כך נסגור את זה יותר נכון, אבל רק נסגור את זה בצורה כזאת. אתם רואים שיש כבר זה כמובן הקו הזה, כמובן שזה צריך ללכת לפה וללכת לפה, כן? אנחנו רוצים לראות את התנועה הזאת, שבעצם זה הכיוון. זה היה לנו את הכיוון, אבל אם אנחנו מתחילים לחפש איך הרגל נראית, באמת, אז יש לנו פה פרק, ויש לנו פה פרק, או מפרק, וזה יכול להיות יותר בצורה הזאת. אז רואים, מתחילים לראות את הכלבה? פה לאט לאט אנחנו מתחילים לראות. יש לכם את ה... מתחיל? כן. יופי. קצת הלחצון הזה פה עם הרצועה האדומה שלה, נכון? שזה בא לכאן. לא הרבה, וזה פה אמצע הצוואר. החלק הנמוך של הפה, השפה התחתונה שלה, אנחנו רוצים שיהיה רווח מהגב, זאת אומרת, היא תהיה פה. לאן מגיע האף שלה? האף שלה ממש מגיע עד לאמצע הבטן, כן? משהו פה. יגיע האף שלה, ונראה את הקצה של האף מהקצה של האוזן, שזה יכול להיות פה. תראו, זה משהו מעניין, מהפינה הזאת, קו ישר למעלה, גם העין שלה וגם האוזן הרחוקה, נכון? מהקו הזה, גם העין וגם האוזן הרחוקה. והאוזן הרחוקה, אמרנו שהיא מגיעה לפה. יש לנו כאן את האוזן, וכאן איפשהו יש לנו את העין, ותכף נראה את הראש שלה. מקווה שזה לא גדול מדי. לא, בסדר. נסדר את זה תכף. מה הגובה? מכאן לכאן? מכאן לכאן?
מכאן לכאן. אוקיי. יש, אנחנו אונית, מה שנקרא. פה כך זה יהיה הזנב שלה, ועוד איזה רמז ל... ל... פרק פה. וזה ירד לכאן. זה יהיה לכאן. תכף נשפר את זה. מה זה? נרדמת לי הרגל. כמה נרדמת הרגל? אני כל היום יושבת. אז תעמדי רגע. קומי רגע. אני מנקה שיהיה קצת יותר ברור איפה אנחנו נמצאים. היום אני מציירת על דפים של הקרילי. גם יש שתדע שאני עושה ציור גדול על קנבס גדול עם הקרילי. כן. איזה ציור? של מה? ציור של עצים עם שביל. את תשלחי שנראה מה... רק התחלת? אני באמצע. את תשלחי, נעשה לך, נתן לך רעיונות. אבל אין לי מספיק צבע צהוב. אין איפה לקנות עכשיו. למה? דף חלק סגור? הכל סגור. כן? אני חושב שאפשר, אפשר כאילו בחוץ לקחת מדף חלק. אני חושב. אני לא יודע בעצם. אז יש לנו, יש לנו קצת ראש. אמילי, מה המצב? בסדר. בסדר, דקה. את עוקבת אחריי? אמיר, בתמונה שכאילו שאצלי יש, אז לא רואים לה את הקצה של הרגל של האחורה, כאילו. נכון, גם אצלי. לא רואים, את רואה? זה... לא, אבל אצלך רואים אפילו יותר, כאילו. לא, תראי מה יש כאן. יש כאן את הרגל הזאת, יש את הברך שלה, מה שנקרא, ופה, וזה בעצם הזנב. רואה את זה? רואה את זה עכשיו שאני מגדיל את זה? כן.
יותר טוב. יעלה למעלה. הוא ילך לפה. ילך לפה, ילך לפה. עבדתי עם ארבע בי, זה ממש לא, לא טוב. מאוד, מאוד כהה. ועושה הגבלות. איך את, אמילי, בסדר? אני קצת מסתבכת עם הפנים שלו. למה? בואי תסבירי לי מה את מסתבכת. עם העיניים. תראי, מבחינת המיקום, מבחינת המיקום את רוצה לראות שאם עשית את הצוואר, יש לך את הצוואר, אז מהפינה הזאת של הצוואר, נגדיל את זה. מהפינה הזאת של הצוואר, אם את מעלה קו ישר, זה בעין וזה ממש ליד האוזן, נכון? זה האוזן וזה, זה הכל, זה כמעט אותו קו, כן? כל הצוואר פה, העין והאוזן, כן? זה משהו כזה. זה אפילו הולך, אולי טיפה יותר לכאן. אז קודם כל תראי שזה על הקו הזה. זה דבר ראשון. דבר שני, תסתכלי, אם יש לך פה את האוזן הזאת, כן, שיש לה פה את הצורה הקהה הזו, ואת השקע הזה, אז תסתכלי שביחס לשקע הזה, תראי איפה העין, העין זה השקע, העין טיפה מעל השקע הזה, כן, אם את מסע קו כאן, אז העין ממש יורדת כאן, החלק התחתון של השקע הזה. ועוד תסתכלי על זה, זאת אומרת יש לך פה את הכפל הזה של המצח שלה, מרכז המצח, שזה בעינה, ואז מאחוריו יש את העין השנייה. העין השנייה, תראי שהיא למטה, תראי מכאן, קו ישר, זה לפה. כן, העין היא על הפינה, הגובה שלה, הגבוה של העין הרחוקה, זה כמו ההתחלה פה של העין הקרובה, כן, זה מין קו ישר, אנחנו מחברים ביניהם, ואז אנחנו מקבלים את מקבלים את המיקום עין ביחס לעין, אז עין הרחוקה אנחנו לא רואים אותה כל כך. אני לא אפילו נרים אותה יותר לפה, אני אקרב אותה קצת הנה, אגדיל אותה. הסתדר לך הראש, אמילי? כן, כן.
אני נותן פה מסה קהה בחלק הזה בשביל לקבל תחושה של החזית הזאת של ופה גם אפשר לתת את התקיעות הזאת, אז זה עוזר לראות את המסה הזאת ביחס, היא בהירה ביחס לקיעות של הדשא, אז שעושים את זה ככה זה קצת יותר ממחיש את מה שאנחנו רואים, כן? את הקטם הבהיר מול הקטם הקהני. הרבה פעמים הקו הבודד הוא יכול להטעות אותנו, אבל אנחנו מסתכלים על מסות גדולות, זה יכול לעזור. אז בצורה כזאת זה נותן לנו תחושה יותר טובה של הגדלים, ואפשר לסדר את זה. זה פתרונות כאלה ש איך אנחנו מתגברים על כל מיני, בעיקר לדייק אותה שהיא תהיה מדויקת. איפה הגב, איפה אני מעלה הגב, אז הוא יהיה פה, זאת אומרת השקע של הגב זה יהיה כאן מתחת לאף, ואז זה עולה לכאן ויורד לכאן ומגיע לכאן. זה היה רעיון טוב, כי היה לי מחשבה לפני שבוע לצייר אותה בצבעי מים, אז שהבאתם את הרעיון הזה, זה התחבר לי טוב, הרצון לצייר אותה. אני נראה קצת פחות קציצה עכשיו. עשית אותה קציצה קודם? יצא קצת קציצה, כן. קבבית כזאת. יש לה עם הולדת בשבוע הבא, או בשבוע הבא או עוד שבועיים, אני אתכן לבלבל בין ה-14 לבין ה-24, אבל זה... למי? לג'וקונדה. מה? ואיך אני אעשה עוגת ביסקוויט עם ורודה השנה? אז לא, אני ממש חושב שניפגש בשבוע הבא, זאת אומרת שיהיה שיעור. אם לא ניפגש, אז אני אכין בבית ואני אכתוב לג'וקונדה למעלה עם מלא פעמים טעויות. ואז אני אצלם ואני אשלח לך, ואתה תראה לה ואני אוכל. יופי, אני אגיד לך, אני חושב שמחר אני אתן קפיצה, אני אראה את התעודה עוד פעם. מתי כתוב לה, זה בסטודיו, בלהבות, אני אראה בדיוק מתי... כל פעם מתבלבל לי בין ה-24 ל-14. מה זה? למה זה בסטודיו? יש לה תעודה, שזה, אתה יודע, זה תעודות עברו מהסטודיו לסטודיו. גם לכלבה שלי את זה אבא שלי יש תעודה. אה, נו, את רואה, יש... פה אני רוצה להראות לכם משהו על על הקטע של הזנב והרגל. אתם איתי? כן. אמילי, את איתי? כן, כן. אוקיי, אז יש לנו פה את הרגל, החלק העליון של הרגל האחורית, שהיא הולכת ככה. פה הזנב בא ומסתיר אותה, ואנחנו מגלים אותה פה.
עוד פעם פה, ואז היא חוזרת לכאן, וכאן החלק הפנימי שלה. אז מה שאני עושה מכאן, בשביל לא לפספס את הצורה, ולא הולכת יותר מדי לאיבוד, אז אני יעשה את הצורה הזאת, אני אסובב את זה כאן. רואים את זה? זה יבוא קציפה קדימה, פה זה מסתתר מאחורי הזה, ואז אפשר לבוא עם, עם הקו העליון, של עם הקו התחתון והעליון של הזנב, ולמחוק את הקטע הזה. אז ככה אנחנו כאילו ממשיכים את הרגל באופן טבעי, ואחר כך על זה מעלים את הזנב. אם זה מצטבך, אם מצליחים לעשות את הקו הזה, ואז את הזנב, ואז לעשות את הקטע הזה, אז בסדר, אבל אם לא, אז בשיטה הזאת זה פותר לנו הרבה תסכולים. איפה זה נמצא? איפה נמצא? תסכולים זה נהדר. בדיוק, בדיוק, אנחנו פה בשביל זה. התסכול הוא חלק מהציור, אז אנחנו רוצים כמה שפחות לחוש אותו. אנחנו לא רוצים לחוש ציור? לא רוצים לחוש תסכול. המטרה שלנו בחיים זה עיקרון העונג. עונג. למה את רוצה ללבוש מכנסיים, לא לעשות פוני וללכת לקנות שוקולד? שאלה טובה. שאלה טובה. להיות מאושרים. בדיוק. את רוצה לגרום לעצמך סוג של עונג. והשוקולד יש לו מרכיבים שגורמים לתחושה טובה. ולמכנסיים קצת פחות. המכנסיים זה מטרד שהוא שולי לחלוטין, כי מה זה לעומת העונג של השוקולד? נכון. בבקשה. אז ככה המוח שלנו מסדר את הדברים ואומר, אני יכולה לספוג את העניין של המכנסיים בשביל לקבל את העונג של השוקולד. זאת המציאות. אנחנו אלופים בלסדר לעצמנו את החיים בראש. אז ככה אין לנו בעיה על כל דבר, אנחנו... מי שלא השתתף בשיעור היום הפסיד, ממש הפסיד. נכון, הפסיד שיעור פילוסופיה. אוי, לא, אין לי סוללה, אין לך מטען? יש, אבל מרחוק. אני צריך לקום, אז גם יהיה לך פחות כאבים בתחת, שאת יושבת יותר מדי. סליחה, בישבן, שאת יושבת יותר מדי. באת קודם בזה, בטענות שיש לך כאבים. נרדמה לי הרגל. נרדמה הרגל, סליחה, אוקיי, סליחה. סליחה. אז אם תלחי קצת, אז היא תתעורר. וגם יהיה לך מטען. צריך לשאול את אמא אם אפשר ללכת לקנות שוקולד. כי? מה? כי? כי כל פעם שקונים צריך לשאול. שמח עליך שתרקמי לה איזה סיפור טוב. אני אגיד לה, אכלת לי את השוקולד. נכון, נכון. נורא רציתי שוקולד. ואז ראיתי שאין, כי את אכלת אותו. אז עכשיו מגיע לי שוקולד. נראה לי ש... זה היה שוקולד שלי. נראה לי שהיא לא תגיד לך לא.
שמגיעים לראש שלה, זה ממש כמו לצייר פורטרט של בן אדם, זה לא, אתה לא יכול להגיד, לא, בסדר, זה כלב, זה לא כלב, זה פורטרט. מה זה חשוב אם זה כלב או משהו אחר? מציע לכם שאם אתם בהזדמנות בדף חלק, יש כאלה פרונות מכניים, זה 0.5. יש, אני כותבת עם זה בבית ספר. אה כן? מעולה. אז אבל טוב. הם נשברים ממש מהר. אז אל, אז אל תלחצי חזק, תלמדי לעבוד יותר חלק. האופרון עצמו נשבר לך או החוד? לא, האופרות. החוד. זה טוב לפתח את הרגישות ביד, ללחץ. לי זה לא נשבר. לי זה לפעמים נשבר, אבל צריך לשים לב. לחוזק של זה, לא ללחוץ חזק מדי, ואם לוחצים אז עם רגש. ג'ילוקה, שושה, איזה כלבה, איזה כלבה. ככל שהיא מזקינה, היא נהיית יותר טובה. עושה טוב. מה, ככל שהן מזדקנות, הן יותר חמודות? יש את הגיל ביניים הזה של גיל 70 בערך, שהוא סתם מעצבן, אבל אז הן נהיות כיפיות. גם משהו, תסתכלו רגע על משהו מעניין כאן שאפשר, שאפשר לחשוב עליו. תסתכלו פה על הצילום. אמילי, תסתכלי רגע. אתם רואים? זה, הקטע הזה, זה כאן הולך לכאן. זה כאן וזה הולך לכאן, ויש אפילו שקע של, גם יש אור קצת, אבל גם שקע, פה שקע של האגן והרגל, איזה מין, איזה מין פולקה כזה, כמו של אוף, נכון? זה פולקה, ממש הרגשה כזאת של, של אוף, שזה בא הנה. אז זה עוזר לזה שזה הגוף, שהוא יורד הנה, וזה הרגע שהיא באה קדימה. כן, תשימו לב, זה קטע מעניין, הקטע הזה, שאפשר לעזור עם, עם האור והצל, אפשר לעזור לבטא את התחושה הזאת של שתי הצורות. הרי הבטן הולכת לשם, והרגל באה קדימה. זה לא, זה לא אותה צורה, זה לא המשך של אותה צורה. תשימו לב לזה. אני מכניס אותה קצת לתוך הדשא, כאילו יש את ה... לעשות את זה גם? אני חושב שזה יכול קצת להוסיף, זה לא, לא יותר מדי, אבל גם אפשר להשתמש במחק, יש לך מחק מכני, נכון? למה? מחק מכני, כזה. לא.
אבל מחק גומי יש לך? כן. אז את יכולה על הפינה שלו קצת למחוק את ה... אם את עושה כהים פה. לא, לא כזה דשא, כאילו, אתה עשית כהם מאחורה, אז לעשות גם כהם מאחורה, אני לא רוצה להרוס אותה, כאילו. כן, כן, תעשי כהם מאחורה בשביל להבליט את הבהירות שלה. אוקיי. את רואה שהיא קצת יוצאת החוצה מהדשא, נכון? זה... זה הופך את זה למעניין. יותר צבעוני. נכון שאני ממשיכה זה רק קורס. בסדר, אז יכולה גם לעצור, זה לא, לא צריך בכוח. אם את מרגישה שאין לך יותר מה להגיד בציור, אז עוצרים. יש שני מצבים בציור. מצב אחד, שמרגישים שזהו, אין יותר מה להגיד, ואת צריך לעצור, ואם לא עוצרים בזמן הזה, אז זה נהרס. והמצב השני שזה נהרס, זה שנורא מתלהבים ממה שיצא לנו, ואז ממשיכים. וברגע שממשיכים בעצם הורסים. אז זה שני מצבים כאלה שצריך לשים לב אליהם. הופ. בשני המקרים אנחנו יותר מדי עובדים. דשא, פה נעשה קצת דשא, יכול להיות נחמד. יש, תחפשי באינטרנט, תחפשי צייר בשם לוסיאן פרויד, והוא עשה, הוא די מטורף כזה, זאת אומרת, הוא כבר נפטר לפני כמה שנים, אבל הוא צייר בעיקר נשים בעירום, אבל יש לו כמה ציורים של הגן שלו מחוץ לבית עם פרטי פרטים של עלים, של ענפים, של עזובה וכל מיני סוגים של צמחייה וג'אנק שיש בחצר. זה פשוט מרתק לראות את זה, הכל בצבעי שמן. כן, תחשבי פה אני עושה שני קווים כהים, מוחק, ויש לי אחד כהה ואחד בהיר. כשצריך לצייר את זה עם צבעי שמן,
זה צריך עוד פעם לצייר ועוד פעם לצייר, ובין העלה הזה לבין העלה הזה. זה פשוט מדהים, הרמת הסבלנות שצריך והדיוק שצריך להגיע שם. אבל זה מעניין, זה מעניין לראות את זה. אז אם את עושה חיפושים באינטרנט של ציירים, קוראים לו לוסיאן פרויד.